של השומרונים. אתם הראשונים שאני מדבר איתכם. אני היחיד בכל הכהנים, שאני מכהן גדול, מכהן גדול, מכהן גדול, מכהן גדול. אחד משומרונים, הוא רוצה להיות כהנים אסור. רק מכהן בן כהן יהיה כהן. אנחנו השומרונים גרים בפלסטין, בשכם העתיקה, לפני 3,000 שנה. השומרונים היו מיליונים, רק בזמן רומאי, מזמן, אין יהודי ואין שומרוני, היו כולם ביחד. רק דוד המלך ושלמה המלך עשו את בית המקדש בירושלים, ואנחנו לא מאמינים בירושלים. זה, הנה אנחנו הר הברכה, זה הבית המקדש, הנה הוא הר גריזים מסתום. עד עכשיו אנחנו ראינו הרבה מלחמות. אנחנו ראינו את הטורקיים, ראינו את האנגליש, ראינו את העיראקיים, ראינו את הירדנים, אחר כך ראינו את הפלסטין. ועכשיו אנחנו רוצים להיות שלום. שלום בין יהודים ובין ערבים. כל השומרונים בעולם 670 נפש. 340 גרים בחולון, ו330 גרים בו בשכם. מה זה עם מיליון יהודים 8 מיליון, ערבים בו 3 מיליון, 4 מיליון. מה אנחנו 600, מה עושה בין מיליונים? מתי אנחנו